תרגום והכנה לאישור נוטריון לכל השפות. תרגום והכנה לאישור נוטריון למשרדי הפנים, החינוך והבריאות בישראל ולרשויות נוספות. תרגום והכנה לאישור נוטריון לצורכי לימוד, נישואין והגירה לכל מדינות העולם. תרגום והכנה לאישור נוטריון לשפות מערב אירופה, אנגלית, ספרדית, איטלקית, הולנדית ופלנית. לשפות מזרח אירופה, רוסית, אוקראינית, גרוזינית, סרבית, פולנית, הונגרית וצ'כית ועוד שפות נוספות. לשפות הטורקית והערבית ולעוד שפות נוספות אחרות. 30 שנה ניסיון, תרגום והכנה לאישור נוטריון לכל השגרירויות הזרות בישראל.